חברים, פוקס קונה את רוקו. אני לא מתכוון פוקס של הבגדים, בסדר? רל ויזל לא עכשיו הלך וקנה את רוקו. רשת פוקס, מכירים? חדשות בארצות הברית? קונה את רוקו. רוקו אחד מהסטרימינג הגדולים בארצות הברית. יש דיסני, הולו, רוקו וכו' וכו' וכו'. יש וורנר, יש פרמאונט יותר נכון. בכל מקרה, אנחנו רואים שפוקס קונה את רוקו ופוקס קורסת. אגב, רוקו שעלתה 17% ביום שישי by the rumor, בעצם בגלל הדיווחים הראשונים, קנה את השמועה. סלדה ניוז יורד היום 2.3%, בעוד שפוקס יורד 19%. המשקיעים חוששים, אומרים, החוב גדול, העלות גבוהה מדי. זה מה שהמשקיעים אומרים על זה, אז אילון מאסק יכול להגיד להם, אם הוא רוצה לייעץ לבעלים של פוקס, תראה, גם זה מה שאמרו לי על טוויטר ואני האיש העשיר בעולם. פרטי העסקה $22 מיליארד במזומן, $160 למניה, מזומן ומניות כמובן, חוב חדש, מזומנים פלוס הלוואות, עוד $12 מיליארד מימון של הרכישה, חיסכון שנתי של כ$400 מיליון. זה חיבור אסטרטגי, בסדר? יש כאן נכסי מדיה, פוקס ניוז, פוקס טובי ורוקו כמובן, למעלה מ100 מיליון משקי בית. זה אנשים שאפשר למכור עבורם פרסומות למפרסמים כדי שיתרגטו אותם ספציפית. זה בעצם המודל של נטפליקס, אבל ב100 מיליון. lordinvesting.co.il. בואו ללמוד. ביי.